יחד איתי פה גם פרופסור ליאב אורגד, מנהל משותף של המרכז, ועורכת דין טל שולזינגר-בק, מנהלת המרכז. אה, כמו שאנחנו יודעים, מאז יום שבת, למעשה ישראל נמצאת במלחמה. מלחמת חרבות ברזל, שעד עתה כבר גבתה למעלה מ1,000 הרוגים, ויש לנו אלפי פצועים וחטופים בעזה. וליאב ואני, או מרכז רובינשטיין, מבקשים למעשה לפתוח באיזושהי סדרת הרצאות או מפגשי זום בכל הסוגיות המשפטיות הרלוונטיות. זה יהיה המפגש הראשון, ואנחנו מאוד מאוד שמחים לארח במפגש הזה שני מומחים גדולים למשפט הבינלאומי, במיוחד לדיני ניהול הלחימה, שזה יהיה במוקד המפגש, פרופסור אליאב ליבליך מהפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, ודוקטור דפנה ריצ'מונד ברק מבית ספר לדיפלומטיה ואסטרטגיה כאן באוניברסיטת רייכמן. לפני שנפתח, אנחנו שומעים כל היום שאלות לגבי מטרות המלחמה הזו. מצד אחד אנחנו שומעים שהמטרה היא למוטט את חמאס, יש אמירות לגבי לשטח את עזה, ויש הרבה מאוד שאלות משפטיות שמתעוררות לגבי המעמד המשפטי של עזה, לגבי מעמד השבויים והחטופים, ועוד הרבה מאוד שאלות. אז המפגש הזה הוא לא יהיה מפגש ארוך מדי, הוא יהיה סביב השעה, אבל אנחנו ננסה בקצרה לענות על כמה שיותר מהסוגיות שמתעוררות. ליאב, אני מזמין אותך לפתוח את הדיון. תודה יניב, אני לא, אני רוצה להעביר ישירות את את זכות הדיבור לדוברים שלה. אני רק רוצה לספר אנקדוטה. אני לימדתי בעבר דיני מלחמה ודיני לוחמה בטרור, ואני בדיוק אתמול סיימתי קורס שעוסק בצדק. הקורס נקרא צדק, והנושא סיום שנקבע מראש לפני עוד כמה חודשים היה מלחמות צודקות ובלתי צודקות. וההרצאה שלי שאני מעביר אותה כמדי שנה הייתה הרצאה תיאורטית על מודלים קנטיאנים ואחרים לניהול מלחמה. אני חושב שמהר מאוד זה היה רבע שעה 20 דקות, עד שגם האזעקה נשמעה וגם משהו לא התחבר בין, אני חושב שהפער בין התיאוריה שלימדתי למציאות שאנחנו חווים ורואים מעולם לא היה גדול יותר. ואנחנו לא באנו לעשות ויכוח או איזשהו דיבייט, אנחנו רוצים לברר ביחד איתכם וביחד עם המומחים שלנו שאלות שבתחנות הטלוויזיה דווקא לא עוסקים בהן, שנוגעות לניהול המלחמה, מתוך הנחה שאם נרצה או אם לא נרצה בשלב כזה או אחר תקום ועדת חקירה לחקור את האירועים, ואנחנו רוצים לנהל את זה בצורה שהיא זהירה ונכונה, ועם חשיבה שהיא קצת מעבר ל-24 שעות הבאות. אז אולי אני אתחיל בשאלה הראשונה, שאלה שיניב נגע בה, לגבי ההגדרות של המלחמה. עד כמה האופן שבו ממשלת ישראל מגדירה את מטרות המלחמה, עד כמה יש לו חשיבות חוקית, והאם לאופן שבו המלחמה מוגדרת יש איזושהי השפעה או היא מציבה בסכנה את חיילי צה"ל בפני הליכים פליליים בעתיד. אני ממש לפני כמו כולם שמענו חדשות ושמענו מטרות שונות, לשטח את עזה, להחריב את עזה, למוטט את שלטון החמאס, להחליף את שלטון החמאס, לכבוש את עזה. יש מטרות שונות ולא לגמרי ברור אם יש מטרה רשמית. השאלה היא עד כמה מטרות הלחימה ישפיעו על הסכנה של מדינת ישראל בפני הליכים בינלאומיים. דפנה אליאב. דפנה, אולי תתחילי? תן לך את הכבוד. תודה רבה. תודה רבה על ההזמנה להיות פה איתכם הערב, במצב רוח לא כל כך טוב, אבל בכל זאת שמחה שיש אפשרות לדון על הדברים שבעצם מעסיקים אותנו, מדאיגים אותנו. אז לגבי המלחמה, גם אני שמעתי מפרשנים, ממומחים, מאנשים בפוליטיקה, והרבה מאוד אזרחים גם, אני חייבת להגיד, שהפעם אנחנו חייבים לשים קץ לדבר הזה, ליכולות הצבאיות של החמאס, ואם זה אומר לשטח
quote unquote, כן, בסוגריים, במחאות, סליחה, את עזה, אז זה מה שצריך לעשות. אני חושבת שכרגע אנחנו ברגע מאוד מאוד רגיש. אני חושבת שיש הרבה מאוד כעס, אני חושבת שגם ראינו את זה אתמול אצל המנהיגים שלנו, אצל השר גלנט למשל, ראינו הרבה מאוד כעס וכאב, ואני חושבת שגם זה מורגש מאוד כמובן באוכלוסייה שמתמודדת עם דברים מאוד מאוד קשים. אני חושבת שהאמירות כאלו הם ברטוריקה פוליטית, ככה אני מתייחסת לזה, אני לא בטוחה שזה באמת בא מתוך איזו אמירה שיש לה יותר מרטוריקה מאחורה, וגם אני לא מאמינה שכך בעצם בוחנים את החוקיות של המלחמה. אני חושבת שמה שיהיה באמת מאוד מאוד קריטי זה לראות מהם המטרות שהותקפו או שמתקפים אותם כרגע, עד כמה אנחנו מזהירים את האוכלוסייה בעזה. אני חושבת שבעצם בתוך היישום של דיני מלחמה בעיניי תוך כדי הלחימה הוא זה שחשוב, ופחות האמירות האלו שמלאות ברגש ובכעס ובכאב של הרגע שאחרי. אתם יודעים, הייתי בארצות הברית לאחר 11 לספטמבר 2001, והרגע שלנו הוא מאוד דומה לרגע הזה, של הלם ושל כאב עמוק והרבה אנשים שנעלמים, ובאמת אני חושבת שכך צריך להתייחס לזה ולא לתת איזה חשיבות מעבר שיכולות גם לפגוע בסופו של דבר. אני חושבת שבאיזשהו שלב גם המדינה תצטרך להגיע למטרות הרבה יותר ריאליות וגם יותר מותאמות לכללי המשחק המוסרי והמשפטי. תודה דפנה, אני רק מעביר את זה לאליאב, אני רוצה לחדד. אנחנו שומעים כל היום מטרות שונות שבהתלהלות והן מובנות לגמרי למוטט את שלטון החמאס. האם אלה מטרות חוקיות? האם לא נכון היה להגדיר את המטרות בצורה יותר מתוחמת, שכלתנית? אליאב, מה אומר? אני מסכים עם כל מה שדפנה אמרה, אבל אולי אחרי זה נחדד כמה הבדלים. אני חושב שאם באמת לפן המשפטי, אז שאלות של חוקיות במלחמה ולחימה נמדדות בשני רבדים. אחד, החוקיות של עצם היציאה למלחמה, כולל היקף התגובה, ושתיים, כיצד נלחמים. מה שאליאב שואל כרגע זה ברמה הראשונית של עצם היציאה למלחמה וההיקף שלה. האם להגיד לשטח את עזה, כן? או להפיל את החמאס, או להניש מישהו או לנקום, האם זו מטרה חוקית במישור הזה של עצם היציאה למלחמה. אז דבר ראשון, זו שאלה קצת מורכבת, כי היחסים בין ישראל ועזה בעצמם הם יחסים מורכבים. עזה היא לא המדינה, לא ברור מה הדינים שחלים ביחסים בין ישראל ועזה במישור הזה של חוקיות יציאה לכוח, אבל אם יציאה למלחמה. אבל אם נגזור ככה מיחסים בין מדינתיים לצורך העניין, אז השאלה שתשאל זה אם התגובה הישראלית היא תואמת, היא נדרשת כדי להדוף את האיום. זאת השאלה שהמשפט הבינלאומי שואל במישור הזה. עכשיו, מה נדרש כדי להדוף את האיום? זאת כבר שאלה שהיא באמת, היא תלויה בנסיבות. אם ישראל, כמובן שלנקום, להרוג, להעניש, להחזיר את הכבוד הלאומי וכיוצא בזה, זה לא רלוונטי להדיפת האיום, זה עניין אמוציונלי שיש לו, יכול להיות לאנשים כאלה ואחרים, זה לא חוקי, כן? אם מישהו חושב שקוד אנקוד למוטט את החמאס, כי אני לא מבין מה זה אומר, מה יבוא במקום, כן? זה משהו שנדרש כדי להדוף את האיום ממתקפות מהסוג הזה, אז זה הקייס שהוא צריך לעשות, זאת הרמה שצריך להיות השיח המשפטי. לגבי אם זה חושף חיילי צה"ל או מישהו זה בעצמו לחשיפה פלילית, אני חושב שזה יותר מדי מרוחק, גם כי מסוג הפשעים שרלוונטיים כאן, זה פחות הפוקוס אני חושב. אבל זה כן, צריך הבינלאומי, האם פעולת ההגנה העצמית של ישראל הייתה חוקית, אז ישאלו האם היא הייתה נדרשת כדי להדוף את האיום. אליאב, אני רוצה רגע להתמקד במשהו אחד שאמרת, שהוא נראה לי קריטי לפחות בתחילת הדיון. הרי לא ברור לנו איזה ישות מדינתית היא עזה, מה היא בדיוק? מה זה? זה מדינה? זה שטח כבוש? מה זה? אז איך זה בכלל משפיע על כל ההתנהלות עכשיו ועל ההחלטות של המדינה לגבי מה היא יכולה בהפעלת כוח ומה לא? אני אענה לך מה הדוקטרינה שאני חושב שישראל מחזיקה במשפטית לגבי השאלה הזאת.
שאני לא מסכים איתה ב100%, אבל הגישה הישראלית היא שבעצם בין ישראל וחמאס, או הארגונים הפלסטינים בעזה, יש עימות מזוין שהוא כל הזמן מתמשך, כן? ואם הוא כל הזמן מתמשך, אז למעשה אנחנו לא צריכים להצדיק כל פעולה ופעולה של תקיפה במישור של הגנה עצמית. למה? כי אנחנו כבר בתוך עימות מזוין. אוקיי, זו דוקטרינה מסוימת. אני אישית לא חושב שהיא משכנעת, כי בסופו של דבר אם יש איזשהו הפסקה בלחימה לאורך זמן, אז זאת אומרת צריך איזשהו רציונל לחדש אותה, כן? בטח במישור המוסרי, ואני חושב שבעולם האפור המשפטי הזה, אז יש לה מוסר הרבה מקום לשחק בהשפעה של הפרשנות של הדין. אני חושב שכן יהיה צריך לתת איזשהו מסגור שקשור לאיזשהו איום מסוים, ורק להגיד, טוב, אך תמיד במלחמה עם עזה, אני חושב שזה לא יהיה משכנע. אני מסכימה עם זה, אני חושבת שזה לא... זה נכון שמבחינה משפטית זאת התיאוריה, זאת ההצדקה, וזה מה שאנחנו אוחזים, בעצם מבחינת התיאוריה אוחזים בה, אבל מבחינת זה נכון שיש פה איזושהי דיסוננס בעצם, כן, אנחנו לא בלחימה, הכותרת של החדשות היא לא כל הזמן שאנחנו במלחמה, כן, אז כנראה משהו כן שונה כרגע. אבל אני בעצם יצאתי מנקודת הנחה שאנחנו בסכסוך מזוין מתמשך, אבל אין ספק שאמירות שאני אגב לא שמעתי, אני כן שמעתי את לשטח את עזה, אבל דברים שקשורים לאנישה או לנקמה, אני פחות שמעתי, ואין ספק שאני מסכימה פה עם אליאב שזה יהיה מאוד מאוד בעייתי, ואני האמת שהייתי מצפה כבר בשלב הזה מדובר צה"ל, לא להגיד דברים כאלו, כן? זה יהיה מאוד מאוד מאוד, זה מאוד יפגע, ואני חושבת שפה זה חוזר לשאלה של חיינית, כן? זה באמת יכול לפגוע במקבלי החלטות, וגם בהמשך הדרך אולי למי שלבצע את המדיניות, אם אנחנו נגיד אמירות כאלו שמבחינת המשפט הבינלאומי הן לא מקובלות. לעומת זאת להגיד שיש יכולות צבאיות לחמאס, שכרגע אנחנו חייבים לפגוע בהן בצורה משמעותית, אני חושבת לאחר הזוועות האלו שחווינו, זה כן מקובל, אני חושבת שזה כן משהו שניתן להגיד, וזה שונה בעיניי. אני רק רוצה לחדד, אני כרגע לא דיברתי, לא רמזתי או אמרתי שמה שהיה כאן הוא לא סיבה להגנה עצמית, ממש לא, יש פה ודאי להגנה עצמית, אנחנו נשאלנו על שאלת ההיקף של התגובה, ומה הם המבחנים החוקיים של פיהם השיח במישור הזה יתנהל. אוקיי, אז פה על זה אנחנו מדברים. כן, אנחנו שאלות שיהיו בצ'אט, אנחנו בסוף נענה ככל שיהיה זמן. לא, פשוט שלחו לי ישירות ברור, בסדר גמור. אני רוצה רגע, אנחנו נגיע עוד מעט, אני מניח, ממש להארדקור של דיני הלחימה. אני רוצה אבל קודם לכן לשאול אתכם רגע לעניין כל הנושא של החטופים והשבויים. בכלל לגבי המעמד שלהם, מה הם חטופים, הם שבויי מלחמה, האם יש הבדל בין האזרחים לחיילים, ואז נדבר אולי מה ההגנות שיש להם, או ככל שיש להם כאלה, ואז נראה איך מתקדמים. דפנה? לא, אני רק רוצה להוסיף לזה, יש שאלה שעכשיו עומדת על הפרק, אני שמעתי אותה היום במהלך היום, האם ישראל יכולה להתנות את אספקת המים והחשמל ושחרור החטופים? מה אומר החוק? זה חוקי? זה לא חוקי? אוקיי, זו שאלה טובה, ליאב. שתי השאלות מאוד טובות. השאלה של החטופים, מדינת ישראל לא מתייחסת לחמאס זאת אומרת, לחמאס כמושל של מדינה, כן? אז אנחנו לא מסתכלים על פעילי חמאס כצבא סדיר, ולכן אנחנו בעצם לא יכולים להגיד כרגע שאנשי חמאס הם שבויי מלחמה, לא על זה השאלה, אני יודעת, אבל אני מגיעה לזה. וכל המשטר המשפטי שקשור לשבויי מלחמה הוא מאוד מאוד מבוסס על הדדיות, אוקיי? והקונפליקט הזה, היחס הזה שיש לנו עם הישות הזה שקוראים לה חמאס, בעצם הופך את הוא זה שפה מגדיר את כללי המשחק, שהחטופים האלו הם לא, אנחנו לא ביחסים של שבויי מלחמה איתם, אנחנו לא במדינה, בסכסוך של מדינה מול מדינה, ולכן אנחנו לא במסגרת הזאת, ואנחנו צריכים להסתכל על זה במסגרת אחרת. במסגרת הזה, זה לא אומר שאין לה חוקים, שאין לה כללים, כן?
אלו, ואני מדברת במיוחד פה כרגע על האזרחים, כן? הם חטופים, ולמרות שהם לא שבויי מלחמה, וגם אפילו גם החיילים, האם הם כן שבויי מלחמה או לא שבויי מלחמה, האמת שמבחינת ההגנות שיש להם, זה לא לגמרי משנה. יש הגנות בסיסיות, שגם שבויי מלחמה וגם אנשים חטופים בתוך סכסוך מזוין, בעצם זכאים אליהם, וההגנות האלו הן מוגדרות באופן מאוד מאוד ברור בתוך הפרוטוקול הנוסף הראשון של אמנות ג'נבה, ולכן אסור לפגוע בהם, אסור כמובן להרוג אותם, ויש אין ספור הגנות שחלים על המצב הזה. אז בעיניי הם לא שבויי מלחמה, הם חטופים, הם מוחזקים והם זכאים לכל ההגנות הבסיסיות, מה שנקרא human treatment, וזאת הדעה שלי בעניין הזה. מותר או אסור להתנות את החשמל, דפנה? אני לא הייתי עושה את זה. לא, אני לא חושבת שזה הגיוני. אני חושבת שאפשר להסתכל על הסוגיה של החשמל בפני עצמה, ואז להגיד, אוקיי, כמה חשמל אנחנו חייבים לתת, עד כמה מה היחס שלנו לעניין של אספקת החשמל, ואז להסתכל על הסוגיה של החטופים בנפרד. אבל אני חושבת שצריך להפעיל הרבה מאוד לחץ על הקהילה הבינלאומית, על מוסדות האו"ם ועל הצלב האדום, ואנחנו לא שמענו, אני לא שמעתי שום הצהרות בעניין הזה משום גורם בינלאומי, ופה אני חושבת שמבחינתי זה כישלון רב של המערכת. כי דברים כאלו לא רואים כל יום. אז להתנות את זה למשהו אחר, אני לא הייתי מקשרת את שניהם, זה שני דברים לגמרי שונים. ברור, אבל אלה צעדים פוליטיים, דפנה, אנחנו מנסים להבין מה מותר חוקית. אליאב? לא, אני אומרת חוקית, אני לא חושבת שזה חוקי, אני לא חושבת שזה נכון, ואני לא חושבת שזה חוקי. אני רוצה לחדד לגבי המעמד של מה שנקרא חטופים, אני עושה ככה כי חטופים זה לא מובן משפטי, אני אתחיל מחיילים. אוקיי, אולי אני אתחיל מהסוף. בעיניי גם החיילים וגם האזרחים שבידי החמאס הם כיום בני ערובה, זאת הקטגוריה המשפטית המתאימה. לגבי אזרחים, כי חטיפה של אזרחים למטרות מיקוח בכל סיטואציה היא מוגדרת כלקיחת בני ערובה על פי המשפט הבינלאומי, שהיא אסורה והיא גם עולה כדי פשע מלחמה. לגבי החיילים, פה כמו שדפנה התחילה להסביר, אז יש פה איזשהו ספליט, כן? אם מדובר בסכסוך בין מדינות, אז חיילים אפשר לקחת אותם כשבויי מלחמה, אוקיי? עכשיו, בסכסוך בין ישראל והחמאס, הקטגוריה הזאת לא קיימת בעיניי לא פורמלית ולא מהותית. פורמלית, חמאס הוא לא כוח מדינתי, ולכן לפי המשפט הפוזיטיבי כפי שהוא לא יכול לקחת שבויי מלחמה, זאת אומרת אין לו את הבסיס הזה, כן? מהותית, מה זה שבויי מלחמה? שבויי מלחמה אתה מחזיק אותם ואז אתה חייב לשחרר אותם בתום מעשי האיבה באופן בלתי מותנה. מה חמאס אומר? הוא לא אומר ברגע שיהיה הפסקת אש אני משחרר אותם, כן? הוא אומר אני מחזיק אותם עד שאתם תעשו XYZ, אנחנו לא יודעים בדיוק מה, ולכן ההחזקה המותנית הזאת היא בפני עצמה אלמנט של לקיחת בני ערובה. זאת אומרת אז במובן הזה, מבחינת החובה, כן, החובה הבינלאומית היא לשחרר את האנשים האלה כרגע. מבחינת התנאים, אני מסכים עם דפנה, יש היום כללים במשפט הבינלאומי ההומניטרי שחלים בכל סיטואציה שאתה מחזיק מישהו, בין אם חוקית ובין אם לא חוקית. אז אני חושב שזה המסגרת הנכונה. לגבי מים והחשמל, תראו, יש פה סוגיות מאוד מורכבות של דבר ראשון, מה היחסים בין ישראל ועזה? האם יש עזה שטח כבוש או לא? האם יש איזה משהו ביניים? האם יש כיבוש לגבי דברים מסוימים ולא לגבי דברים אחרים? אז יש שאלה מקדמית שאין לנו זמן כרגע אולי להיכנס אליה, אבל אני כבר אגיד שבעיניי ההתניה של העברת מים לאוכלוסייה אזרחית, בתנאי שכוח מזוין כלשהו יעשה משהו, היא לא עומדת על פניו בהוראות המשפט ההומניטרי, שמחייב את הצדדים ללחימה בכל עת לאפשר העברה של צרכים קריטיים לאוכלוסייה האזרחית. כן? המשפט ההומניטרי המודרני עושה הבחנה בין כוחות לוחמים ובין אזרחים. כן? אי אפשר להפעיל לחץ מהסוג הזה על האוכלוסייה האזרחית כדי להשיג איזשהו תכלית אחרת. כן, אז אני חושב שהדבר הזה הוא מאוד יהיה בעייתי להצדיק אותו במישור המשפטי. אני חייב להגיד שאני לא לגמרי משוכנע שמה שהשרים מצהירים זה גם מה שקורה בפועל, מבחינת הייעוץ המשפטי וההוראות שמחייבות. אנחנו ראינו בעבר ששרים צייצו כל מיני דברים, או לפני הטוויטר אפילו,
ולאחר מכן היה איזשהו ניסיון שגורמים אחרים להגיד, אוקיי, זה כל מיני אמירות פוליטיות, בפועל יש כל מיני הוראות הומניטריות שאנחנו מכילים אותן, אני לא יודע, אבל על פניו זה מאוד בעייתי. אליאב הזכיר, דפנה, רגע, אני רוצה לעשות פולאפ למשהו שאליאב אמר, אני רוצה שאת תתחילי. אליאב דיבר משהו על המעמד המשפטי של לוחמי החמאס. לא, של עזה, אני לא אמרתי כלום על המעמד. אוקיי, אז בואו בכל זאת נדבר רגע על המעמד של חמאס והלוחמים שלו. האם בכלל דיני הלחימה חלים עליהם? מה המעמד המשפטי שלהם? אמרת מקודם שאנחנו בדיני הלחימה עושים הבחנה בין אזרחים ולוחמים, כאילו משהו בינארי כזה. אבל מה איתם? לאיזו קטגוריה הם שייכים? האם יש משהו באמצע? האם הם טרוריסטים? של שעה וחצי בקורס שלי, שעה וחצי לפחות. בסדר, זה רק טיזר. אני כתבתי על זה דוקטורט שלהם גם. אבל רגע, אני לפני זה, יניב, שנייה, אני מצליחה, אני עונה על השאלה הזו, אבל רגע, אני רוצה קצת ככה להמשיך לחשוב על מה שדיברנו עליו, שזה החובה של לספק מים וחשמל. בהנחה ואולי אתה לא תסכים עם ההנחה הבסיסית הזאת, אבל אני לא יודעת, אבל בהנחה שאין לנו חובה משפטית לספק לאוכלוסייה בעזה חשמל ומים, ושאנחנו עשינו את זה עד כה מתוך יותר חובה מוסרית, כן, שאין לה באמת עוגנים משפטיים מאוד מאוד חזקים. אני תוהה ואני שואלת, האם במצב הנוכחי החובה המוסרית הזו, או אני לא יודעת, כן, חובה מוסרית שאינה משפטית, כן, האם היא עדיין קיימת? האם אנחנו יכולים להגיד, לא, אנחנו כרגע עשינו את זה עד עכשיו מתוך החובה המוסרית הזו, וכרגע אנחנו מפסיקים. זאת אומרת, אני לא מדברת על ההצניה פה, אני מדברת על זה באופן, כאילו, אני מבודדת את הסוגיה. אני חושבת שזו כרגע, בעיניי, כשאני מסתכלת על זה, אני רואה, ככה אני הייתי עושה את הפריימינג. אליאב, אתה מסכים שזו חובה מוסרית ולא משפטית? אני לא בטוח. אם אנחנו רוצים לדבר פה על חובות מוסריות, אנחנו צריכים להתחיל לחזור לא יודע מתי אחורה, ולשאול מה זה רצועת עזה, ואיך נהייתה רצועת עזה, כן, ואני חושב שאנחנו לא נצא מזה, כן, אבל אני חושב שדבר ראשון צריך להבחין בין החובה לספק משהו לבין החובה לאפשר לאחרים. החובה לספק חשמל ומים היא קיימת כל עוד שיש יחסים בין ישראל ועזה שהם יחסים של כיבוש או דומים לכיבוש בצורה כזו או אחרת, כן, אפשר לפתח את זה אחר. אם אין כיבוש בין ישראל ועזה, אז על פניו החובה הזאת לא קיימת, אבל זה לא אומר שאין חובה, אבל אז יש חובה כן לאפשר לצדדים שלישיים. בדיני הלחימה מבחינים מצב של כיבוש ואז הכובש מחויב לספק, לבין מצבים של אי כיבוש, ואז הוא מחויב לא להפריע לאחרים לספק. כן? בכפוף להוראות טכניות שהוא צריך לבדוק מה מספקים וכיוצא בזה. אוקיי, אז לפחות לפי מה שהשר הביטחון אומר, או השר כץ אומרים, ושוב, אני מתייחס לזה רק על פי מה שאמרו בתקשורת, אני לא יודע מה חוות הדעת המשפטיות אומרות ומה עושים בפועל, היה ניתן להבין שהם גם לא אפשרו לצדדים שלישיים להכניס, כן? וזה פה רמה נוספת שהיא מאוד בעייתית וקשה מאוד להצדיק אותה מבחינה משפטית, אוקיי? ויש איתנו שהיא גם יכולה אפילו לחשוף לטענות של פשע מלחמה, פשע הרעבה, אוקיי? שזה גם מה שצריך לקחת אותו בחשבון, ואני בטוח שלוקחים אותו בחשבון. אז באמת הרבה מהשאלות האלה נגזרות הרבה לפני השאלה המוסרית, לגבי השאלה של מה היחס בין ישראל ועזה, וגם אם אנחנו מקבלים שאין שום יחס של שליטה בין ישראל ועזה, עדיין יש עניין של מה שנקרא סיוע הומניטרי של צדדים שלישיים, שבדרך כלל מקובל שאי אפשר למנוע אותם. אליאב ודפנה, שאלו רגע רק בהקשר הזה של המים והחשמל, שלחו לי בצ'אט שאלה מעניינת, דיברנו על העניין של שחרור החטופים, ושואלים פה האם מותר להגביל חשמל וכולי, בדרישה לפירוז הרצועה. כלומר, או שזה אולי פשוט יישאר את אותה תשובה, זאת שאלה מעניינת. כלומר, לא ניתוק, אבל לעשות כל מיני הגבלות. הגבלות.
זו שאלה שבאמת צריך לחשוב עליה, קשה לי מאוד לענות עליה בצורה אבסטרקטית. בדרך כלל התשובה, נקרא לזה הבסיסית של דיני הלחימה, זה שאי אפשר, בהנחה שיש חובה כלשהי, אז אי אפשר להתנות אותה בכל מיני דרישות פוליטיות. מצד שני, החובות האלה בדרך כלל נתפסות כחובות קוגנטיות שלא ניתן להתנות עליהן, אבל זו באמת שאלה נורא מורכבת, וצריך, אני לא אעשה לה צדק בתשובה כזאת קצרה. אוקיי? ברור, וההתייחסות למים ולחשמל, כן דפנה, סליחה. זה קצת חוזר למה שאליאב אמר מקודם, כן? שזה עניין של, זה כן, אני חושבת שזה כן עניין של כמות, ושכן עניין של בסוף כמה נכנס לתוך הרצועה, כן? אולי זה לא אנחנו, אולי זה מישהו אחר שמביא את זה, אולי זה לא בכמות הרגילה, אלא בכמות מוגבלת יותר. אני כן חושבת שהניואנסים האלו חשובים, ולכן, כן, זה משהו שצריך לבחון, אבל אני לא בטוחה שעל פי ההחלטות של בג"ץ, הנושא של אספקת החשמל, אנחנו באמת תחת חובה משפטית, דוגרית, לספק בעצמנו. ואני מאוד מסכימה עם ההבדל בין אספקה לבין לאפשר, כן? לתת לזה להיכנס בדרך אחרת. יניב, אולי תבקשו מאנשים לא לשלוח לנו שאלות בפרטי, כי זה מסיח את הדעת כן, מי שרוצה לשלוח, תשלחו ישר אליי. מי שרוצה לשלוח, מוזמן לשלוח אליי, ואנחנו נרכז את הכל, ואחר כך אני אשאל פשוט את כל השאלות, או שאלות שלא נהנו. אז רגע, אני הצלחתי פעילי חמאס, אני חייבת ליניב. אז פעילי חמאס, הם על פי בית המשפט העליון, הם לא לוחמים, ואין דבר, זה בינארי, כמו שיניב מאוד, בצורה מאוד נכונה הציג את זה. המשפט הבינלאומי הומניטרי, יש לו לצערנו אולי רק שתי קטגוריות, אולי המטרה בעצם להגן על כמה שיותר חלקים מהאוכלוסייה, ולכן יש רק שתי קטגוריות, או שמישהו שייך לקטגוריה של אזרחים ומוגן, או שהוא שייך לקטגוריה של לוחמים. אז אנחנו, על פי העמדה של ישראל, אין לנו פה לוחמים, פעילי חמאס הם לא לוחמים, הם אזרחים שמשתתפים בפעולות איבה, וכשהם משתתפים בפעולות איבה הם מטרה לגיטימית לתקיפה, או אפשר ניתן לפגוע בהם, ואין ספק שפעילי חמאס באמצע ההתקפה שלנו ביום שבת, היה ניתן מבחינה חוקית לפגוע בהם, אני חושבת שזה מובן מאליו, אבל אני כן רוצה להגיד את זה, וזה בעצם המעמד שלהם, כן? זה הזוי שהם שייכים לקטגוריה הזו בעיניי, אבל מבחינה משפטית, ולפחות על פי הדין הקיים, אני רוצה להגיד, בדוקטורט שלי אני טענתי משהו אחר לגמרי, אז אני לא אכנס לזה, אבל אני חושבת שהסיבה העיקרית שאנחנו לא מתייחסים אליהם כלוחמים, זה בדיוק בגלל השאלה הראשונה ששאלתם, שזה השאלה של השבויים, שאנחנו לא רוצים להתייחס אליהם כאל שבויי מלחמה, כדי לא לשחרר אותם בתום הקונפליקט, כמו שאליאב הסביר, אבל אני חושבת שפה העלות קצת עולה על התועלת בעיניי, והיינו יכולים להחליט אחרת, אבל מבחינת דין הפוזיטיבי וכפי שהוא קיים, הם לא לוחמים. דפנה, אליאב, אני רוצה להתקדם לשאלות. אני חייב... אוקיי, העמדה שלי קצת שונה משל דפנה, אוקיי? אני חושב שהתפיסה, זה נכון שבג"ץ, פרשת הסיכויים מוקדים לפני 15 שנה, קבע שאנשי ארגונים פלסטינים הם אזרחים, שניתן לפגוע בהם בזמן שהם משתתפים ישירות במעשי איבה. אני חושב שמאז גם התחילה להתפתח תפיסה, שאני חושב שישראל אולי היום מחזיקה בה, שאומרת, לא, יש כזה סטטוס שנקרא חברים בארגונים מזוינים, שהם כבר לא אזרחים, ובעצם ניתן לתקוף אותם כל עוד שהם חברים באותו ארגון. כמובן השאלה, אוקיי, גם הצלב האדום תומך בצורה כזו או אחרת בעמדה הזאת, כמובן שאלת the money question, כן, זה איך אנחנו קובעים מי חבר בארגון מזוין שניתן לתקוף אותו. כאן יש עמדות שהן במחלוקת, שאני לא אכנס באמת לניואנסים שלהם, כן, אבל המשמעות של המעמד הזה זה שהם בעצם לא אזרחים וניתן לתקוף אותם, מצד שני הם לא לוחמים, ככה שהם לא זכאים למעמד של שבויי מלחמה אם הם נתפסים, כן? כמובן שיהיה מי שיגיד מהצד הפלסטיני שזה לא הוגן, הסימטריה הזאת, אוקיי? אני לא נכנס לזה, אבל זה, אני חושב, גם כן יכול להיות שזה התפתחות של המצב המשפטי.
אליאב, אני רוצה להתקדם אולי שאלת השאלות שאנחנו שואלים את עצמנו. אנחנו כולנו רואים את המראות בטלוויזיה, והמראות קשים מאוד, וצה"ל, אני לא יודע כבר כמה הרוגים יש בצד הפלסטיני, אבל השאלה שנשאלת, ואני מתאר לעצמי שתשאל בוועדות חקירה עתידיות, היא מהי מטרה לגיטימית? מה אומר החוק הבינלאומי? איך בכלל נלחמים בדבר כזה, שאתה צריך לחפש טרוריסטים בתוך שטח בנוי, באופן שיש משתמשים במגן אנושי, רוצים שהמלחמה תתנהל באופן מידתי, אבל מהי הפצצה מידתית? צה"ל ניסה בעבר לשלוח חזרות ולזרוק פתקים, ודוח גולדסטון ביקר גם... איך נלחמים באופן מידתי בעזה? אליאב, תתחיל. זו שאלה של קורס שלם. אוקיי? כן, טוב, צריך במשפט לתמצת. הומניטרי, וכל מי שרוצה לבוא ללמוד באוניברסיטת תל אביב, סורי, אני לא עושה פרסומת. אוי ובוי. אתה במיוט, אני מזכירה לך. תראה, אתה שאלת פה המון שאלות. אני יכול לא לעשות צדק להם, ורק להגיד לכם מה שהדין אומר, כמובן, וזאת המסגרת שבתוכה אנחנו צריכים לשאול את כל השאלות האלה. כן, אז במשפט ההומניטרי יש כמה עקרונות רלוונטיים, כן? דבר ראשון, כן? צריכה להיות מטרה לגיטימית לכל תקיפה, כן? המטרה לגיטימית היא מטרה צבאית, כן? זה בעצם כל אובייקט שעקב השימוש שלו, הוא תורם תרומה אפקטיבית לפעילות הצבאית של האויב, כן? זאת שאלה אחת, כן? כמובן שתקיפות למטרות ענישה, נקם וזה, זה לא למטרה צבאית, זה אחד, כן? שתיים, אחרי שיש לי... רגע, אליאב, רק לגבי אחד, אז אם אוניברסיטה איסלאמית היא מוגדרת כמטרה צבאית, אז היא מטרה לגיטימית, בהנחה שיש ראיות שהיא מטרה צבאית. תלוי מה יש שם, תלוי מה יש שם. זה השאלה שהמשפט שואל, הוא לא מתעניין באיך קוראים למשהו, הוא מתעניין, יש כמה אובייקטים שמוגנים במיוחד, בתי חולים, בתי ספר וכיוצא בזה, אבל בגדול השאלה היא פונקציונלית, מה השימוש שנעשה. גם בהנחה שאנחנו יודעים מה השימוש ויש מטרה צבאית, אז התקיפה חייבת לעמוד בכללי המידתיות. היא לא יכולה לגרום לנזק אגבי, שהוא מופרז ביחס היתרון הצבאי שהתקיפה מקנה. זאת אומרת שאם יש משגר אחד, כן, שאני נותן בכוונה דוגמה מוגזמת, שאם תוקפים אותו אז נהרגים 50 אנשים, מן הסתם זה לא מידתי, למרות שהמשגר עצמו הוא מטרה לגיטימית. עכשיו, בין לבין, כן, יש גם מה שנקרא חובות זהירות. צריך לנקוט בכל האמצעים האפשריים, או בני הביצוע, כדי לוודא שהמטרה היא אכן מטרה צבאית. יש לנקוט בכל האמצעים בני הביצוע, כדי להקטין את הפגיעה באזרחים, כמו לתת אזהרה מוקדמת, כמו לבחור אמצעי שגורם לנזק יחסית מינימלי ככל שניתן. זאת אומרת שיש כאן באמת מארג שלם של נורמות שבצבא יש מומחים ברמה העולמית לדבר הזה, כן, שעושים את זה. אז זאת המסגרת. עכשיו, כמובן שפה מתחילות השאלות הקשות, כן, מה עושים עם מגנים אנושיים, איך מגדירים את המידתיות, ואלה שאלות שבאמת אני אשמח להיכנס אליהם יותר פירוט, אבל רציתי לתת ככה את המסגרת הכללית קודם. אוקיי, זאת אומרת, אי אפשר להניח הכל בעזה הוא מטרה, כן, או אם אמרתי לכולם לצאת, אז כל מה ששם הוא מטרה לגיטימית, כן, המבחן הוא מבחן פונקציונלי, כן, האם האובייקט הוא משמש לפעילות צבאית. אני חייב רגע, לפני שדפנה ממשיכה, רק להתערב, כי גם עלתה שאלה בצ'אט, ואני שומע את זה כשאני משוחח עם אנשים בציבור כל הזמן, כשברגע שמתחילים לדבר על משפט בינלאומי, ואנחנו יודעים שהכלל שבזמן לחימה החוקים אינם החוקים שותקים כבר לא חל, כלומר אנחנו לא נמצאים בתקופה של סיסרו, והיום יש דינים גם בזמן לחימה, אבל הציבור, או רבים מהציבור שואלים, אומרים רגע, אבל האויב לא משחק באותם כללים כמו שאנחנו משחקים, זה כמו לנסות לשחק כדורגל, עם מישהו שיתפוס את הכדור ביד וירוץ וישים גול. כלומר, האם אנחנו עדיין מחויבים לכללי הלחימה באותו אופן ובאותה מידה בדיוק, כאשר הצד השני לא מחויב להם, או גם אם הוא מחויב הוא מתעלם מהם. אז אני חושב שזאת שאלה שחשוב להסביר אותה לאזרחים. כן, זו שאלת השאלות, אני חושבת. זה בעצם, השאלה היא, האם אנחנו פה
סוג של איזשהו חוזה, כן? שאם הצד האחד לא מבצע את החובות שלו, אז לא מכבד את החובות שלו, אז אנחנו משוחררים מהחובות שלנו. וזה לא, זה כבר לא התפיסה המקובלת של דיני מלחמה כבר מזמן, ואנחנו לא במצב כזה, ולכן כל הזוועות וכל הדברים הנוראים שנעשו לנו, וכל הסבל האנושי שבאמת בלתי נתפס, אינו משחרר אותנו מחובותינו. וזה לפעמים קשה לקבל את זה. חמאס, למרות שהוא לא ישות, בהנחה שהוא לא ישות מדינתית, גם הוא מחויב, גם לכל כללי המשחק אגב. זה לא אומר עליו לא חלים שום חובות. קודם כל עליו חלים כל החובות, של לא לכוון פגיעה ישירה נגד מטרה אזרחית, זאת אומרת לא להרוג, לחצוח אנשים בבתים שלהם, כן, אני לא נכנסת לפרטים, אבל זה לגמרי פשע מלחמה, וגם לקחת בני ערובה זה פשע מלחמה, כלומר אלו דברים מאוד בסיסיים, שגם חלים על חמאס למרות המעמד שלו שדיברנו עליו קודם, אבל עצם העובדה שחמאס לא כיבד את אותן החובות, לא משחרר אותנו, וזה לפעמים מאוד מאוד קשה. מתי זה באמת בא לידי ביטוי בצורה בעיניי הכי קשה, זה בשאלה של מגנים אנושיים. כשיש לך מטרה, שהיא למפקד הצבאי, כן? שהיא מטרה לגיטימית לתקיפה, זה בניין למשל, ושמים מעל הבניין הזה אזרחים, כדי למנוע את התקיפה, שאגב האקט הזה בעצמו הוא פשע מלחמה, כן? הוא הפרה של המשפט הבינלאומי הומניטרי, אז מה המשמעות של זה? האם זה אומר שאני משוחרר מלספור את אותם האזרחים האלו, שבכל זאת משחקים איתם איזשהו משחק מגעיל? כן, אני עדיין מחויב. זה מאוד מאוד קשה, זה מאתגר, לצערנו אנחנו די רגילים לזה, אבל מה שקורה כרגע, שאנחנו לאחר באמת אירועים שלא חווינו אף פעם, הוא שאולי אנחנו נצטרך לעשות דברים שאולי מבחינה אופרטיבית או מבחינת הרצון של באמת שוב פעם לנטרל את היכולות הצבאיות של החמאס, יכול להיות שאנחנו נצטרך ללכת קצת יותר רחוק, אבל האם זה אומר שהחוקים לא חלים עלינו? בשום פנים ואופן לא. האם זה משחרר אותנו? זה לא. וזה מאוד קשה לקבל את זה, וזה בסוף ניתן להגיד שזה מגביל אותנו ביכולת לנצח. אנחנו נלחמים עם היד קשורה מאחורי הגב, כן? כמו שאהרון ברק אמר. אני מסכים עם כל מה שדפנה אמרה, למעט הסיפה, אני לא חושב שזה ברמה הזאת, אני לא חושב שזה מגביל בנצח, אתה לא מגדיל, איך מגדירים מה זה לנצח. אני חושב שצבאות מודרניים יודעים להתמודד עם העניין הזה, ואם יש מטרה שכרגע אי אפשר לתקוף אותה באמצעי כזה, אז יודעים לתקוף אותה באמצעי אחר בנקודת זמן אחרת. אם מאוד מאוד דחוף לתקוף את אותה מטרה ברגע זה, אז יכול להיות שזה גם יכול להיות מידתי לפגוע באנשים שנמצאים שם, במקרים מאוד מסוימים. זאת אומרת, אבל בסוף זה מקשה עלינו להילחם, כן? כן, לא, זה ברור, תראו, זה ברור שדיני הלחימה מקשים להילחם, או מגבילים, אחרת לא צריך אותם, כן? זאת אומרת, זה... כל כללים הם מגבילים, גם לא במשפט הבינלאומי. זה נכון. נכון, אבל הטקטיקה עובדת, זאת אומרת שהטקטיקה הזו של להפר את המשפט הבינלאומי באופן מאוד מאוד מודע, כן? לבנות על זה אסטרטגיה שלמה של כאילו לפעול מתחת לאוכלוסייה, לשטח שיש בו אוכלוסייה אזרחית חפים מפשע, לבנות מתחת לזה תשתית צבאית מתחת לאדמה, כל זה אסטרטגיה, כן? והאסטרטגיה הזו בסוף היא כן מצליחה במובן הזה שמאוד מאוד קשה לנו להגיע לאותה תשתית ולנתחל אותה כמו שהיינו עושים אם לא היינו מתמודדים עם הערבוב הזה של האוכלוסייה האזרחית ביחד עם התשתית הצבאית של החמאס. כן, מה שדפנה אומרת זה מה שמכונה בספרות lawfare, של לוחמת משפט למעשה, שמשתמשים במשפט כמעין אסטרטגיה ללחימה. אנחנו כבר בערך 45 דקות משוחחים, והצטברו לא מעט שאלות בצ'אט, אז אם זה בסדר, תרשו לי רגע להתחיל להקריא חלק מהשאלות, ואני מקווה שנספיק כמה שיותר. אז שאלה אחת שחוזרת על עצמה בצ'אט, זה הנושא הבא.
מה האפשרות המשפטית להגיש בקשה לבית הדין הפלילי הבינלאומי, להעמיד את ראשי החמאס, שאינם נמצאים ברצועה בכלל, לדין בגין פשעי מלחמה או פשעים כנגד האנושות. אני חושב שגם אפשר להרחיב את זה בכלל, אולי את התשובה לגבי כל לוחמים הבכירים בחמאס וה-ICC. אז אני אשמח איתנו. תראו. אני אשמח להתחיל, אבל זה אני נותנת לליה. אוקיי. לא, בבקשה, יש שאלה של האם יש סמכות לבית הדין הפלילי בהאג לגבי עניינים שקורים בשטחים שנכבשו ב-67. אז לפי הפסיקה של בית הדין יש לו סמכות. זאת אומרת שיש לו סמכות על מעשים שקורים בשטחים, כן? או על מעשים של אזרחים פלסטינים, גם אם הם פועלים מחוץ לשטחים, כן? כי אני לא רוצה להיכנס לזה, כן? מבחינת בית הדין הפלילי, פלסטיני מדינה חברה, ולכן יש לו סמכות טריטוריאלית על דברים שהם קורים בשטח שלה, או שאזרחים שלה מבצעים, אוקיי? סוגיה מורכבת בפני עצמה שלא ניכנס אליה. השורה התחתונה היא שלבית הדין יש סמכות שיפוט לפי הפסיקה שלו, כן? על המעשים האלה של אנשי חמאס, כן? אבל העלייה בקוץ בה שצריך לקח בחשבון כל מי שרוצה לנופף בסמכות הזאת, שבאותה מידה יש לו גם סמכות על ישראלים, כן? אז למשל, בכל מה שקשור להתנחלויות בשטחים, כן? שם יש ישראל נמצאת בבידוד מול הקהילה הבינלאומית בתפיסות שלה, כן? וישראל מאוד מתנגדת לסמכות של בית הדין הפלילי באזורנו, בגלל הסוגיה הזאת. עכשיו מי שפותח את זה לגבי החמאס, יצטרך לפתוח את זה באופן כללי, כי הסמכות היא באזור מסוים, היא לא רק לגבי אנשים שייכים לקבוצה כזו או אחרת, אוקיי? אז זה הצד השני של המטבע. אני לא רואה את ישראל עושה מהלך כזה, של פנייה אקטיבית ל-ICC, בין היתר כי זאת תהיה הכרה שלה בסמכות שלו, שהיא לא מעוניינת בו. אני רוצה לציין אולי שני דברים שרלוונטי בהקשר הזה, ובהמשך לדבריו של אליאב. קודם כל, לפני כמה שנים, פאטו בנסודה, התובעת של בית הדין הבינלאומי בהאג, אמרה במפורש שיש לה סמכות שלבית הדין הבינלאומי הפלילי יש סמכות על אנשי חמאס. כלומר, אם הם מפרים את כללי המשחק, את דיני המלחמה, אם הם מבצעים פשעי מלחמה, פשעים נגד האנושות, כמו שכנראה קרה עכשיו, אז לבית הדין יש את האפשרות לחקור ולהעמיד לדין על מעשים שבוצעו. כלומר, זה אני חושבת לא משהו שיש עליו מחלוקת. בנוסף, אני רוצה לדבר על איזשהו תקדים, שלדעתי כן רלוונטי פה, שזה התקדים של אל-מחדי. אל-מחדי היה פעיל טרור שהוא עמד לדין ב-ICC על זה שהוא כיוון פעולות אלימות צבאיות נגד מטרות תרבותיות ודתיות. והוא עמד לדין, ובסוף זה היה בשנות 2015 ככה, והוא ענש על ידי בית הדין הבינלאומי הפלילי. ולכן מה זה מסמן לנו? למה אני מספרת את זה? שני דברים. קודם כל, חמאס לא מחוץ לתמונה, כן? יש לגמרי אפשרות, אולי זה לא יבוא מישראל, כן? אז אני מסכימה לגמרי עם אליאב לגבי זה, אני לא חושבת שזה יבוא מישראל, אבל אולי זה יבוא מהתובע עצמו. כרגע לעשות על זה משהו. אני יודעת אגב שכרגע יש גם הליכים בבתי דין פנימיים של מדינות בעניין הזה, כן? לנסות להתחיל הליכים משפטיים נגד אנשי חמאס, וגם אני חושבת שזה מראה לנו שגם טרור היא לא מחוץ למסגרת. כלומר גם פעיל טרור של אנסר דינה, שזה כזה ארגון שהוא שייך לרשת אל-קאידה, אז גם היה יכול לקבל, כאילו להיות מול בית הדין, ובית הדין היה יכול לחקור ולהעמיד לדין. אז זה אני חושבת, אלו שני דברים שמסמנים לנו שהדבר הזה לגמרי אפשרי, ובעיניי כמובן רצוי מאוד. מה הסעדים של ה-ICC? איזה סעדים הוא יכול לנקוט? מבחינת ענישה אתה מתכוון? כן. לשים אנשים בכלא. אוקיי, כלומר, סמכויות של בית משפט, כלומר, רגיל, ומדינות אחרות שהן חברות, חייבות לשתף פעולה ולהסגיר את מי שנמצא בשטח שלהם. כן. בסדר גמור, האם יכול להיות שהתובע של ה-ICC יפתח בחקירה בעצמו?
לגבי הפעולות שהיו בשבת? כן, הוא יכול ליזום את זה. יש כבר איזה תיק פתוח, אז אני לא חושבת שיש פה, זה לא הבעיה. יש כבר חקירה כללית, אז אני חושב שזה פשוט יתווסף לקלסר. כן. ברגע שיסיימו לפתור את בעיות אוקראינה, אז לא יגיעו אליו. ואגב, אם אנחנו כבר מדברים על זה, יש עוד משהו שמעניין בעיניי, שכשאנחנו מדברים על האם ישראלים יכולים לעמוד לדין בהאג, יש תמיד את השאלה של מה ישראל עושה בנושא, האם ישראל חוקרת, האם ישראל מעמידה לדין, קוראים לזה משלימות, כן? אם ישראל עושה את מה שהיא חייבת לעשות בעניין הזה, שזה לחקור ולהעמיד לדין, אז לכן במקרה כזה, על בית הדין הבינלאומי הפלילי לא תהיה, זה בעצם מונע את הסמכות של בית הדין הבינלאומי הפלילי, אבל מה שאמרה פטו בנסודה בזמנו, זה היה שבמקרה של חמאס אין בכלל את השאלה הזו, כן? מי שמבצע שמה פשעי מלחמה ופשעים נגד האנושות ומפר את הכללים, אז את הנורמות המקובלות, אז אנחנו אפילו לא צריכים לשאול את השאלת הפילטר הזה של המשלימות, האם חמאס חוקר או חמאס מעמיד לדין, כי אנחנו יודעים, והיא אמרה את זה, אנחנו יודעים שמן הסתם זה לא קורה. יש עוד שאלה שחוזרת על עצמה בצ'אט, נגענו בה בקצרה, אני אשמח אם כן טיפה נרחיב על זה. שמענו בכירים, למשל מפקד חיל האוויר שאמר שאנחנו יודעים בדיוק מי הם אלו שלקחו חלק באירועים של יום שבת, ואנחנו נבוא איתם חשבון. והרמטכ"ל אמר עליהם שהם בני מוות. אז האם עכשיו אמירות כאלה, ואם הם יושמו לפעולות, לפגוע בהם נניח בבתים שלהם וכולי, האם זה עולה בקנה אחד עם כללי המשפט הבינלאומי? זה שוב, זה תלוי מי האנשים האלה ומה התפקיד שלהם, מה המהות שלהם, כן? יש, כפי שאמרנו, כן, זאת אומרת, תפיסה שהיא לא בלתי מקובלת, כן? שמישהו חבר בארגון מזוין הוא מטרה לגיטימית, ולכן הוא ניתן לתקוף אותו, כן? אני לא יודע אם האנשים האלה הם חברים, נופלים להגדרה הזאת, זה באמת שאלות שדורשות התעסקות מאוד פרטנית, זה כמובן כפוף לשיקולי מידתיות, כן, ופגיעה אגבית, אבל בעצם זה שיודעים מי זה, זה לא סותר את החוקיות של התקיפה, כל עוד שהם שייכים לכוחות הלוחמים בשטח, לפי הגדרות המשפטיות שלהם. אליאב, אני יכול, דפני, אנקדוטה שהיא בעצם שאלה חצי משפטית, חצי פוליטית. אני הייתי באוניברסיטת קולומביה, כמה שנים אחרי הפיגועי 11 בספטמבר, ואני למדתי דיני מלחמה אצל פרופסור ג'ורג' פלצ'ר, והמרצה האורח היה פרופסור אנטוניו קססה, לטובת אלה שלא מכירים, היה מגדולי המשפטנים במשפט הבינלאומי, ואני זוכר, הייתה את השאלה, מהי פגיעה לא מידתית? מה זה התקפה לא מידתית? ואתה רוצה להתקיף, אז דובר על בן לאדן, כמה אנשים שלידו אזרחים, האם זה מידתי או לא? העמדה שלו הייתה חד משמעית שזה לא מידתי, ואני ניסיתי לשחק עם זה, מה קורה, מרתף הבירה שלי, הוא אמר לא, אי אפשר, אתה רוצה להתקיף את בן לאדן, אתה יודע מראש נניח שאתה הולך להרוג 10 אזרחים, זה בלתי אפשרי. הסיפור שלו, או הסיפור הזה תמיד מלווה אותי מאז, כי אחד הדברים שאני שומע אני חושב ב-20 שנה מאז, זה עד כמה דיני המלחמה שלנו, אם אלה הדינים, או בגדול, כן? עד כמה זה משפט ועד כמה זה פוליטיקה, מכיוון שאני לא חושב שיש מדינה שיכולה לקיים את דיני המלחמה. כשאני לימדתי על מידתיות, לימדתי על ההתקפה של נאטו ביוגוסלביה בתחנת הטלוויזיה, ששם המציאו איזו נוסחת מידתיות של כמה התקפות וכמה טילים, ודוח גולדסטון סתם מזה. כשאנחנו, אם אתם הייתם צריכים היום להיות היועצים המשפטיים של ממשלת ישראל, עד כמה אנחנו באמת יכולים לתת כללים קונקרטיים על מה ניתן לעשות, או שבסוף חלק מזה באמת זה פוליטיקה בינלאומית ולא משפט. סליחה על לא, תראה, העובדה שאני לא צריך לחדש, בטח לא לך, ליניב ולאחרים פה, כן, שהמשפט, בטח המשפט, מה שנקרא המשפט הציבורי, הוא מלא במושגים, לא רק המשפט הציבורי, גם המשפט הפרטי, שהם נושקים לעולמות ערכיים, כן, וצריך לצקת להם תוכן. תראו, השאלות האלה של מה זה מידתי ומה זה לא מידתי, זה שאלות שקשה מאוד לענות עליהן מבחינה אבסטרקטית. אני לא מדבר עכשיו מבחינת מוסר ואתיקה של לחימה, אני מדבר עליהן במובן של מה שדיני הלחימה אומרים. אוקיי, אתה אומר לי בן לאדן באופן כללי, לא יודע מי זה בן לאדן, זאת אומרת, באיזה סיטואציה, כן?
מה היתרון הצבאי הקונקרטי והישיר שיש לך מהפגיעה בו ברגע זה, כן? לעומת הפגיעה האגבית באזרחים. אם עכשיו אותו בן לאדן מכווין מטוס שהולך להיכנס ב-9/11, כן? אז הפגיעה בו היא תצדיק כנראה פגיעה אגבית נרחבת. אם אותו בן לאדן עכשיו מסתלבט באיזה מערה, כן? כלומר, זה רק על סיכון מה הוא עתידי? עושה, כן? מה זה? זה רק על סיכון עתידי? לא, אבל... הרי הענישה של בן צריך להיות לאדן, איזשהו נקסוס, החיסול כאילו זה היה... לא... דיני הלחימה לא עוסקים בענישה של אנשים רעים, כן? הם עוסקים בפגיעה במסגרת של... שיש לנו עכשיו עימות מזוין, כן? ואז השאלה היא מה היתרון הצבאי שנובע מהתקיפה של אותו בן אדם, לעניין תחשיב המידתיות. ולכן כמה... התחשיב הרלוונטי בפגיעה בבן לאדן היא שאלה של זמן, מקום, ומה הוא עושה באותו זמן, אוקיי? זה לגמרי... זאת אומרת, לא בן לאדן כדמות סימבולית, כן, שאפשר לדבר... ברור, תודה, זו נקודה חשובה מאוד, אני לא ידעתי שזה רק לגבי סיכון עתידי. תודה, אליאב. דפנה? זה לא מדויק. זה לא רק לגבי סיכון עתידי. אם יש עימות מזוין, כן, ואתה יכול להצביע על מה היתרון בפגיעה באותו דמות באותו זמן, כן, אז המונח של סיכון עתידי הוא לא המונח המשפטי הרלוונטי, זה מה היתרון הצבאי שעולה מהפגיעה באותו בן אדם, כן? אז כשאתה פוגע בפלוגת טנקים, אתה יודע מה היתרון הצבאי, זה לא מה הסיכון העתידי מאותה פלוגת טנקים, כן? זה מונחים שהם קצת, שהם לא לגמרי משיקים. קודם כל אנחנו צריכים מילה טובה לאנטוניו קסזי שאנחנו מתגעגעים אליו, ודבר שני, אני רוצה להגיד שלאחר 11 לספטמבר, אם היינו אומרים האם בן לאדן הוא היתרון הצבאי, פה יעלה על הרגע של, עוד פעם, זה תלוי הכל בהקשר כמו שאליאב הסביר ממש יפה, אבל אני אומרת, לאחר 9/11 להגיד שלא ניתן לפגוע בבן לאדן כי יש מספר אזרחים בסביבה שלו, אני חושבת שזה לא שהמשפט מתכוון. אנחנו באמת שמים פה על כפות המאזניים שני דברים. היתרון הצבאי שאנחנו מצפים מאותה תקיפה, האם זה בן לאדן או האם חמאס כלשהו או תשתית אופרטיבית או ממש מרכז פיקוד של החמאס, כן? מה היתרון הצבאי שעד כמה זה יקרב אותנו למטרות הגדולות שלנו במלחמה ומה זה ייתן לנו, ולעומת ומה שאנחנו שמים בצד השני זה באמת הפגיעה האגבית על תשתיות אזרחיות, על אזרחים עצמם, ואם הפגיעה האגבית הזו היא מופרזת זה בעצם בלתי מידתי, ואני חושבת שהמילה המופרז פה מאוד מאוד חשובה. אין פה, זה לא מדע מדויק, כן? זה משהו מאוד סובייקטיבי, ולכן גם אליאב לא רוצה לענות על זה, והוא צודק, כי הוא אומר, יש פה כל כך הרבה דברים שצריך לקחת בחשבון, איך אני יכול להגיד אם 10 אזרחים זה שווה או זה לא שווה, או האם זה מוצדק או לא מוצדק, אבל זה מבחן שהוא באמת יכול להיות מאוד להשתנות בין מפקד צבאי אחד למפקד הצבאי השני, אבל עצם העובדה שזה מה שצריכים לבחון ושיש פרוצדורות, כן, הליכים שצריך לעבור אותם כדי להגיע לתוצאה של האם ניתן להוציא את התקיפה הזו לפועל או לא, זה מה שבית המשפט הבינלאומי עושה. זה בעיניי עוזר לתהליך של קבלת החלטות במלחמה. ובתהליך קבלת החלטות הזה יש עוד שיקולים. זה לא רק השיקולים של המשפט הבינלאומי, בהחלט לא. זה כל מיני דברים, אסטרטגיים, אופרטיביים, תמיכה, יש גם שיקולים של תמיכה של האזרחים במדינה, יש את הביקורת הצפויה מהקהילה הבינלאומית, יש כל מיני דברים שנכנסים לתוך התהליך של קבלת החלטות. אני חושבת שמה שהמשפט הבינלאומי, אני מדברת עכשיו, מרחיבה קצת למשפט הבינלאומי באופן כללי יותר, מה שהוא מנסה לעשות זה לעזור לקבל החלטות על פי כללים שמוסכמים מראש, אבל זה לא תמיד השיקול, זה אף פעם לא השיקול היחידי, ולפעמים זה לא השיקול המכריע. אני רק אוסיף, כשהגיעו מקרים של חוסר מידתיות, כן, לבתי דין פליליים בינלאומיים, נניח, כן, אז הסטנדרט שהופעל שם, זה האם המפקד הצבאי הסביר, באותה סיטואציה, לאור המידע שהיה לו, ובהתאם לכל הנסיבות, היה חושב שזה מידתי או לא. כן, זאת אומרת, מבחן של סבירות, מבחן אובייקטיבי,
כן, שאנחנו מכירים אותו מהרבה מקומות משפטיים, כן, לא אכנס לעילת הסבירות כרגע, כן, אבל זה אמת המידה שניתנה, שכמובן יש בה הרבה מאוד טווח אפור, כן, בבג"ץ הסיכולים ממוקדים, אז מה שהנשיא ברק אמר, יהיו מקרים שמובהקים לכאן, ויהיו מקרים שמובהקים לכאן, ויהיו הרבה מקרים אפורים באמצע, כן, ואנחנו צריכים לבחון אותם. אליאב, אני רוצה על זה פולו-אפ, עילת הסבירות היא כמובן עילה חשובה, אני שמח שאתה מזכיר אותה, כי יש לנו שאלה על זה בצ'אט, כשאני לימדתי דיני מלחמה, אז אני זוכר שלימדתי את המטאפורה של בית המשפט העליון, שהחייל הישראלי נושא בציקלונו, בתרמילו, לא רק כלי נשק, אלא גם את כללי המשפט ובתיהם מידתיות וסבירות. ושואלים פה בצ'אט שאלה נוספת, האם לאור המהפכה המשפטית, יש סיכוי גבוה יותר שחיילי צה"ל יהיו חשופים להליכים בבית הדין בהאג? ואולי חצי שאלה אחרונה, ובזה נסיים, אתם לא חייבים לענות על שתי השאלות. פרקטית, איך חיילי צה"ל, ההדרכה שנתתם לנו עכשיו, הדברים החשובים שאמרתם, איך זה עובד? מי מדריך את החיילים? יש, אני מתאר לעצמי, יועצים משפטיים, או משהו יותר פרקטי, אם יש לכם לומר. אז תודה, ותרגישו חופשי להתייחס לאחת או לשתי השאלות. לפני את רוצה להתחיל? לא, בסדר, לך על זה. תראו, לגבי עילת הסבירות, אז זו עילה מאוד מאוד חשובה, ואני לא אכנס כרגע לדיון שמומחים פה גדולים ממני בהרבה, המנחים פה של האירוע בנושא הזה. אני אגיד שלכל מה שקשור למשפט הבינלאומי, אז לפני שאנחנו מגיעים בכלל לעילת הסבירות, הכללים שלו, שאנחנו דיברנו עליהם היום, הם כללים שנחשבים מנהגיים, ולכן הם פשוט חוק לכל דבר ועניין במדינת ישראל. אוקיי, שר הביטחון לא יכול להחליט, או מישהו אחר, אני לא אומר שהוא עושה את זה, כן, אלא כדוגמה, אני לא מכיל את זה. זה חוקים, יש להם מעמד של חוק בישראל. כן, אז לפני שמגיעים לעילות סבירות, יש כאן שאלה של פרשנות של החוק הבינלאומי, שסבירות יכולה או לא לשחק תפקיד, תלוי באמת בדין ובסיטואציה. לגבי השאלה של הצעדים המשפטיים של הממשלה, כן, שכגילוי נאות אני מאוד התנגדתי ומתנגד אליהם. אני חושב שכל מה שנתפס כהחלשה של הביקורת השיפוטית, או של עצמאות מערכת המשפט, כן, בין אם זה ביטול עילת הסבירות, בין אם זה משהו אחר, in the sum of things, מבחינת הסיכום הגדול, הוא יפגע במעמד של מערכת המשפט הישראלית מול בית הדין הפלילי בהאג. כי כל תיק שנשקל שם, קודם בוחנים האם הוא נחקר, כן, כמו שצריך במערכת המשפט. כמה שמערכת המשפט שלך נתפסת כעצמאית יותר, חזקה יותר, מקצועית יותר, ככה רוב הסיכויים שיאמינו לה שהיא חקרה כמו שצריך, כן? אם מתחילים לעשות לה פוליטיזציה ולבטל עילות וכל מיני מהלכים שדיברנו עליהם עד לעיפה בשנה האחרונה, אז מן הסתם זה פוגע, כן? זה פוגע במוניטין של המערכת, וזה פוגע, אני חושב, גם מקדם את הסיכוי שבית הדין יתערב. לגבי איך זה קורה בצבא, תראו, חיילים לא מסתובבים עם הדברים האלה, כן? איך שזה אמור להיות, כן? אז בצבא יש מחלקה מאוד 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 מקצועית לדין בינלאומי, אני לא תמיד מסכים עם הרבה מהפרשנויות שלהם, מקצועיים, הם סופר מקצועיים, כן? הם אמורים בעצם לתת את הנספחים המשפטיים ברמה מסוימת של פקודה, כן? וזה אמור להתאמה בפקודות האופרטיביות, כן? שחיילים מקבלים אישורים לפתוח באש על משהו, או לתקוף משהו, או טרסים, כן? זה אמור להיות אחרי שזה כבר עבר את הפריזמה הזאת, כן? אז ככה זה עובד, החיילים הם לא מקבלים נורמות משפטיות בשטח, לפחות לא שאני יודע על זה. אני רק אוסיף ממש בקצרה לדברים אלו שאני מסכימה איתם. אני רוצה להגיד שברור, אני חושבת שעניין עילת הסבירות בוודאות לא עוזר לנו. אני חושבת שזה כן פוגע, כמו שאליאב אמר, במוניטין ובאמינות של המערכת המשפטית שלנו, שזו שאלה קריטית כשאנחנו בעצם נמצאים במעבר הזה בין הסמכות של המדינה עצמה לבין הסמכות של בית הדין הבינלאומי. העברת הסמכות נעשה אך ורק כשבעצם אין אמינות במערכת המשפטית, שאומרים שלא, המערכת המשפטית לא מתפקדת כמו שצריך, ולכן זה כן משחק תפקיד חשוב. אבל אני רוצה להגיד, עם עילת הסבירות או בלי עילת הסבירות, אנחנו במבצע הזה, במלחמה הזו, נהיה חשופים לביקורת הבינלאומית, ואנחנו נהיה חשופים כנראה גם להליכים בהאג. אני לא רואה איך ניתן למנוע את זה. אני חושבת, דיברנו על מידתיות,
כל דבר שנעשה, בעצם אנחנו נקבל על זה ביקורת, שהאם זה כן היה מידתי, לא מידתי, על ידי גורמים שבעיניי, כן, רוב הזמן אין להם את כל הדברים מול העיניים, הם לא נמצאים בנעליים של המפקד הצבאי הסביר, שאנחנו בתקווה סומכים עליו או עליה. אני חושבת סליחה שאני כותב אותך, תפנה, מי זה המפקד, כי פשוט זה נשאל מקודם בצ'אט, אז מי זה המפקד הצבאי הסביר הזה? זה מישהו אובייקטיבי? זה המפקד שמתייחס כאילו הוא נלחם עכשיו בבריטניה מול צרפת, או שזה המפקד הצבאי שהוא בתוך המזרח התיכון? מי זה המפקד הצבאי הסביר הזה? זה דמות פיקטיבית, שבעצם מסמלת את... נורמטיבית. מה? כן, נורמטיבית כזאת. כן, בדיוק. זאת שאיפה, כן? המפקד או המפקדת, אני רוצה גם לכלול מפקדות פה בעניין, אבל הסביר זה בן אדם שנמצא בשרשרת הפיקוד, שמקבל החלטות על פי כללי דיני המלחמה, ועושה את המקסימום כדי לתת להם את המשקל, תוך כדי כמובן, ועושה כמו שדיברתי על המבחן הזה של כפות המאזניים, זה אומר שהוא עשה את זה, הוא עבר את השלב הזה, הוא בדק הכל, כן, או היא בדקה הכל, ובאופן סביר הגיע לאיזושהי הכרעה. האם ניתן על זה למתוח ביקורת? תמיד אפשר. אז רגע, בהקשר הזה אנחנו... ולכן יש סיכוי שכל החלטה שרק מקבל, בכל זאת תעמוד, ואולי זה טוב, אבל אני אומרת שזה מה שצפוי לנו וצריך גם להתכונן לזה. אז תראו, יש עוד המון שאלות בצ'אט, אני לא צוחק, אבל אנחנו צריכים לסיים, כי הבטחנו שאנחנו נסיים ב-10 ואנחנו כבר בחריגה, אז תרשו לי אולי שני דברים בהקשר הזה. ראשית, כל מי שהשתתף, אז תודה רבה, ותשמרו את השאלות האלה, זה רק המפגש הראשון, בתחילת השבוע הבא יהיה לנו מפגש המשך, יכול להיות שיהיו התפתחויות ושאלות נוספות, אז אני מבטיח שננסה להגיע לכל השאלות שנותרו במפגש הבא, עם אורחים נוספים. את ההקלטה, ככל שנצליח, נשתדל לפרסם. אליאב ודפנה, שאלה אחרונה לפני סיכום, מי שמתעניין בנושאים האלה ורוצה לדעת עוד, איפה הוא יכול לקבל מידע על המשפט הבינלאומי שהוא נגיש לאזרחים ולציבור בשפה פשוטה? יש איזשהו מקור שאתם יכולים להפנות אליו? פרט לדוקטורט שלך, דפנה. לא, הדוקטורט אני לא ממליצה, אבל בעיקר של הצלב האדום באנגלית יש הרבה מאוד... נגיש דפנה לציבור הרחב, לא הצלב האדום, האתר שלהם באנגלית. אוקיי, אז אולי לאליעד יש רעיונות. כולל סלף פרומושן? כולל סלף פרומושן. תראו, אין הרבה... אבל גם זה לא נגיש. בעברית, כן? לצערי, אני הייתי מפנה אתכם לעמוד של הצלב האדום, שיש בו הרבה מידע. אני שם פה בצ'אט איזשהו ספרון שאני כתבתי יחד עם אחרים לפני כמה שנים, שיש בו, אני כבר לא יודע אם אני מסכים עם עצמי על הכל שם, אבל יש בו את כל מיני דברים בסיסיים, אם זה מעניין מישהו. יש גם את עמותת אלמה, עמותה לקידום המשפט הבינלאומי ההומניטרי, אז שם יש להם לפחות מושגים בסיסיים, אני ממליץ להיכנס בגוגל, עמותה לקידום המשפט הבינלאומי ההומניטרי, מי שמתעניין ורוצה לדעת עוד, אז אני חושב שיש שם איזשהם הסברים בשפה יחסית נגישה ופשוטה. אני רוצה באמת להודות לכולכם שבאתם באמת בימים לא פשוטים, אני יודע שככה לשבת שעה עכשיו להתעסק איתנו, זה לא מובן מאליו, אז אנחנו מודים לכם. ואנחנו נתראה בשבוע הבא, במפגש הבא שאנחנו נפרסם אותו ברשתות שלנו. אליאב, דפנה, תודה רבה. תודה לטל שארגנה את הכל ככה מעכשיו לעכשיו. ליאב? תודה רבה, ונתראה לאחר שבוע שקט בשבוע הבא. אני רוצה להגיד שמבחן ההצלחה שלכם שיש עדיין אנשים שרוצים להיכנס למפגש, למרות שסיימנו. אז כל הכבוד לכם, תודה רבה על העבודה שאתם עושים, ותודה לאליאב, היה עונג. תודה רבה. יהיה סוף שבוע שקט.